אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפלייג אינק איבולבד. והיום חברים אנחנו קופצים לקוסטום סנריוז, והפעם יש לי תרחיש ממש מגניב שאני מת לשחק בו. אני אמצא אותו רגע איפה הוא נמצא, כאן עשיתי איזה כבר סאבסקרייב. זה נמצא תחת השם ספיידרמן וירוס. עכשיו בתיאור, אני לא הולך לקרוא את כל זה, אני כבר קראתי את זה מחוץ למצלמה, אני פחות או יותר אספר לכם בכמה מילים מה רשום כאן. בעצם רשום שספיידרמן קיבל את הכוחות שלו על ידי עכביש רדיואקטיבי שהעביר עליו את הווירוס, והוא הפך להיות מן הסתם ספיידרמן. עכשיו, אחרי כמה זמן ספיידרמן פשוט התחיל לאבד את הכוחות שלו, הוויבס שלו נהיו קצת יותר חלשים, והוא סוג של פרש כזה, והוא פשוט לא, הוא פשוט כבר לא חזק. אז כל האויבים של ספיידרמן התחילו פשוט להשתגע ולעשות הרבה בלגן, ולעשות בעצם שכל העולם יהיה אומלל. ומה שקרה יום אחד, שהכוחות של ספיידרמן עברו מוטציה וגרמו לכך שאפשר להדביק אנשים אחרים בווירוס של ספיידרמן, ולגרום גם לאחרים להיות ספיידרמנים. זה נשמע מצחיק, אבל מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו כעיקרון צריכים לנצח, כאילו זה וירוס שהוא טוב, אנחנו לא צריכים להרוג את האנשים, אנחנו צריכים פשוט לגרום להם לנצח את האויבים. זה נראה קצת, לא יודע, מוזר, אבל בואו נעשה פליי ונראה מה בדיוק קורה. כאן אני לא הולך לגעת בגנים האלה, אז בואו פשוט נעשה קונטיניו, נעשה נורמל ונראה מה קורה. אני אשאיר את השם כמובן תחת ספיידרמן וירוס, כי זה מה שקורה. עכשיו, אנחנו מתחילים עם ארצות הברית, אנחנו מדביקים שם. בואו נדביק. ספיידרמן וירוס התחיל כאילו בארצות הברית, וזה בעצם הבן אדם הראשון שנדבק. ואנחנו צריכים פשוט לפתח את הווירוס ולגרום לו להדביק יותר אנשים. אז בואו נראה מה קורה. אני כבר אכנס לראות את התכונות של הווירוס ומה אפשר לפתח. אז בואו ניכנס לכאן ונראה מה יש לנו. יש לנו טרנסמישן על ידי מן הסתם חרקים. יש לנו אוויר ומים. יש לנו סימפטומים. ויש לנו יכולות. אני חושב שאני אתחיל עם בוא נתחיל עם אוויר ומים. לא, בוא נתחיל עם זה, כי זה נראה לי קצת יותר חזק. עכשיו, זה כבר מה שיש לנו, אז אנחנו צריכים לפתח את זה לגרסה 2. ובוא נראה מה זה עושה. בעצם כל בן אדם יכול להידבק בבית שלו מהחרקים האלה. אוקיי, בואו נעשה את זה. בעצם, אם יש לבן אדם חרקים בבית, אז הם כנראה נותנים לו ביס, ואז הוא נדבק בדבר הזה של הספיידרמן. אוקיי, בואו נעביר קצת את הזמן מהר. עכשיו, מעניין בדיוק איך יעבדו נגד תרופה, כאילו זה בטח האויבים יעשו את זה. עכשיו, זה עבר מוטציה, וזה עבר לדבר הזה. עכשיו, כפי שאתם רואים, אין פה בינתיים ליטליטי. זאת אומרת, זה לא הורג. אנחנו יכולים לפתח סביריטי, אבל אני חייב להיזהר עם זה, כי אני לא יודע בדיוק איך האויבים של ספיידרמן הולכים בעצם לעבוד על תרופה נגד זה. אז אני חייב להשאיר את המד של הסביריטי כמה שיותר לואו. ומזל שזה עשה מוטציה לדבר הזה, קום זה ספיידר קונטרול. ובעצם מה שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו יכולים לעשות קונטרול למחשבה של האנשים שבעצם נדבקו בווירוס הזה. וזה גם פותח לי כל מיני אביליטיז, שזה כנראה דבר הזה. בינתיים אני לא חייב לעבוד על זה. זה בינתיים לא כזה נחוץ, זה גם עולה לי הרבה מאוד, אני לא רוצה להתעסק עם זה.
יש לנו קור וחום, אני לא חושב שכרגע אני אמור כל כך להתעסק עם קור וחום, אנחנו נמצאים בארצות הברית, אין פה שום דבר של קור וחום. אז בינתיים ננסה להעביר את, את המחלה לפשוט מקומות אחרים דרך מים ואוויר, זה מה שאני רוצה אגב לעשות, אז בואו נעבור לטרנסמישן ואני אעשה דרך... בואו נעשה דרך אוויר. דבר ראשון, אחר כך נעשה דרך המים, שבשביל זה אנחנו צריכים 14 פוינטס, אז נראה בדיוק מה קורה עם זה. בינתיים עוד לא הדבקנו אף אחד אחר, כאילו חוץ מארצות הברית. יש לנו כבר... אנחנו מתקרבים חברים לכמה? לכמעט 1,000 ספיידרמנים. זה מה זה נשמע דפוק, אבל כן. עכשיו זה עבר לפה. Spider Man, start giving people spider powers. בעצם כאן עכשיו אנחנו מתחילים לתת לאנשים את הכוחות של Spider Man. הקטע שזה קצת בעייתי לי. וזה כבר נותן לי ללטלתי שזה קצת מוזר כי אני לא אמור להרוג. והסביריטי קצת מפחיד אותי. אני לא יודע אם הם צריכים להתחיל לעבוד על תרופה עכשיו. אני כמעט בטוח שאם זה יעשה עוד פעם אחד מוטציה בצד הזה של הסביריטי, אז הם כבר יתחילו לעבוד על זה, אבל אני לא יודע, נראה. טוב, בינתיים בואו נשאיר את זה ככה ונקווה לטוב. הדבקנו את סאוף אפריקה. נייס. אנחנו מתפשטים יחסית טוב. אנשים מתחילים להתדבק ממש הרבה. אני גם רואה שזה מתחיל טיפה לעבור עוד מוטציות וכאלה שאני מפחד מזה. וזה עבר לכאן. אני אעשה דיבולף חברים. כרגע קצת מפחיד לי. מה שאני כן אעשה, אני אמשיך עם הטרנסמישן ואני אעשה מים. כי אני רוצה בעצם להתחיל... להעביר את, את המחלה דרך ספינות. לפי עברנו לקנדה וכאלה. עוד מעט אנחנו נתחיל לעבוד עם, עם קור וחום. אנחנו צריכים לנסות להדביק את גרינלנד. למרות שאני חושב שעד שאנחנו לא נדביק את רוסיה, אנחנו לא נוכל להדביק את גרינלנד. כי לרוב נראה לי הספינות יוצאות מרוסיה לגרינלנד. נופי, בינתיים עוד לא עלו עלינו, זה ממש טוב. יש לי מספיק DNA points בשביל לעשות את זה, אקסטרים ביו רושל, או רוסול, איך שלא קוראים לזה. Pathogen bypasses air water filters due to adaptive cellular של בעצם הפתוג'ן הזה, הוא עובר את הפילטרים של המים, של האוויר, ובעצם נותן לאנשים עוד יותר להידבק, שזה ממש טוב. ואנחנו נעשה קולד אחד. הסיבה שאני עושה את זה כי אני רואה שכבר אנחנו מתחילים להגיע ל-UK, כבר אתם רואים שהדבקנו את רוסיה גם, וזה אומר שאנחנו יכולים לאט לאט דרך רוסיה לנסות להתחיל ולהדביק את, את גרינלנד. בינתיים לא עלו עלינו, אבל זה בגלל שאני משאיר את הליטליטי יחסית, סליחה לא את הליטליטי, את הסביריטי יחסית בלואו, אז זה מאוד מאוד חשוב. זה עבר מוטציה לזה. Enhanced משהו, זה בעצם מה שזה עושה. הג'וקים האלה הם יותר גדולים, סקורפיונים גדולים, כאילו עקרבים, ספיידרים, כל מיני טיקים, חלקם יכולים להיות גדולים כמו הראש של, של הבן אדם, וכן, אז זה בעצם משהו מפחיד. אני חושב שאני אעשה עוד עוד קולד אחד. ובואו נעשה גם הום.
שנתחיל פשוט להדביק יותר. הנה, אתם רואים, זה כבר מתחיל להדביק בצורה מפחידה. ושוב, בינתיים לא עלו עליי. אני מת לראות את גרינלנד נדבקת. דבקנו את אייסלנד. ארצות הברית בכלל נדבקת בכמויות ממש מטורפות. כמעט כל ארצות הברית היא ספיידרמן. כאילו ספיידרמנים. הנה, מה זה מצחיק אותי, חברים? בינתיים נמשיך לקבל פוינטס. עוד לא הבנתי אם אני אמור בכלל להרוג בדבר הזה, אבל כן, בוא נעשה רגע... בוא נעשה עתק אחד. ואולי נעשה דרג רזיסטנס אחד. כאילו שתיים יותר נכון. כי בעצם מקסיקו וארצות הברית התחילו לעבוד על תרופה, ואני רוצה טיפה לעכב את זה. בינתיים הם חוקרים. עכשיו, כל עוד הם לא סגרו את ה... אומייגאד, ראיתם מה קרה לקולומביה? תוך שנייה הפכה ל... כמעט כולם הפכו שם לספיידרמנים. אבל מה שאני אומר זה שבינתיים שהם עוד לא סגרו את, את הבורדרס, זה ממש טוב. כי כשהם יתחילו לסגור את ה... למשל את ה... למשל בגרינלנד אין לנו נמל תעופה, אז רק דרך ספינות אני יכול להדביק. ואם למשל הם יסגרו את ה... את הבורד הזה, זה קצת יהיה בעיה, אבל נראה. סימפטומים... אני חייב לעשות את זה. ככה אולי זה איכשהו ינסה להדביק את ה... את האזור הזה, כי בינתיים אני לא יודע. זה אמנם מדביק עכשיו בכמויות קצת יותר גדולות את רוסיה. ורגע חברים, קבלו ביטול. הדבקנו את גרינלנד. אני אקפוץ רגע לשמור את המשחק, כי אני רוצה פשוט להיות בטוח. אמנם אני בינתיים נמצא בסוג של אזור טוב, אבל עדיין אי אפשר לדעת. אני חושב שהדבקנו את כולם. הדבקנו את כולם. אם הדבקנו את כולם, קודם כל אני אעשה את זה כי אני חייב, אבל בשביל לעט את ה... את הזה של התרופה. אבל מה שאני רוצה לעשות מכאן, אני רוצה לעבור כבר ולעבוד על הסביריטי. ואם אני עושה את זה, זה בעצם הירייה של הווב. בעצם אני נותן לאנשים את היכולת לראות את הוובס. וזה מעט את התרופה. כאילו לעבוד על התרופה, שזה טוב, ואנשים כמובן נדבקים יותר מהר. כן, ואני רואה שזה נדבק ממש הרבה. גרינלנד עדיין קצת, לא יודע, מוזר לי. אני מקווה שהם ידבקו שם כמו שצריך. אבל ככה אנחנו סוג של הדבקנו טוב. כי הדבקנו את כולם. מכאן... זה כבר עשה מוטציה בעצמו. אוקיי, אז זה עשה מוטציה כבר לקטע של הריגה. בעצם נותן לנו כוחות סופר. שבעצם... חלק מהאנשים... הנה, בגלל זה הם מתחילים להיות אלימים ולהרוג. כי חלק מהאנשים שמקבלים את הכוחות של הספיידרמן... משתמשים בכוחות לרעה, ובעצם מתחילים להרוג אנשים. כמובן לא כולם, אבל כן. וזה גם עבר מוטציה לטיפוס על קיר. ובעצם אנחנו נותנים לאנשים את היכולת לטפס על קירות. כן, זה מטורף. עכשיו זה full spider powers.
Infected Master, Infect Master the Spider Powers. בעצם אנחנו נותנים כבר לבני אדם את הכוחות, פשוט שיהיה להם את הכוחות המלאים של ספיידרמן. זה מה זה עושה, Web Shoot by Infected can... אוקיי, אז אם מישהו יורה את ה-Webs האלה, וזה פוגע במישהו אחר, אז הם יכולים לדבק. אני לא יודע אם אני כל כך צריך את זה, כי אנחנו הדבקנו את כל העולם. נשארנו רק 9 מיליון להדביק, אנשים גם אבל מתחילים למות. ובלי קשר עברנו מוטציה, ועברנו מוטציה לווירוס קונטרול. בעצם עכשיו אנחנו כהספיידרמן הראשי, כפיטר פארקר, אנחנו יכולים לגרום לאנשים אחרים לעשות מה שאנחנו רוצים. אנחנו הולכים בעצם לשלוט עליהם. גוד אחד, ויש לנו איבל אחד. בעצם אני כאן, אני בוחר להיות או רע או טוב. ואני רוצה להשתמש בזה כמשהו טוב ולא כמשהו רע. אז בעצם אני נותן, אני הולך בעץ של הטוב. ואני נותן לאנשים כוחות שהם ישתמשו לדברים טובים. בעצם אני גורם להם להיות טובים יותר נכון. ואנחנו נעשה With Great Power. עוד אנשים רוצים לעזור. ואנחנו נלחמים ברעים. בעצם מה שטוב כאן, שנתנו לנו את היכולת להשתמש בכוחות שלנו לרעה, או להשתמש בכוחות שלנו לטובה. אז אני בחרתי להשתמש בכוחות שלנו לטובה. אז אנחנו הולכים להילחם נגד הרעים. וכאן יש לנו comes great responsibility. Virus makes people want to create an utopian society. בעצם זה גורם לאנשים לחיות בהרמוניה. ורשום פה New World Order defeated. בעצם סדר עולמי חדש נוצח, כמו שאומרים. אוקיי, בואו נראה אם אנחנו באמת ננצח. אני רואה שעדיין אנשים מתים, אני לא יודע בדיוק מה זה עושה, אבל זה עבר מוטציה לאיבל אחד. איבל 2 כבר. אבל לא הבנתי את הפואנטה, אבל אני אמור לרצוח? או שלא? כמה נשאר לי בכלל להדביק? בסך הכל עוד 13,000. אתם רואים, זה בעצמו עושה את ה... הוא בוחר את הטרי של הרוע. כאילו, זה לא אני בוחר את זה. בואו נעשה את זה, למרות שאין לזה כל כך... זה לא כזה משנה. בואו נעשה גם את זה. ננסה להדביק כמה שיותר. ויליאן סיפטום מיוטייטד. אז מה, בשביל כן לנצח, אז אני חייב כן להרוג? לא, אוקיי, humanity saved. בעצם היינו פשוט כנראה צריכים להדביק את כולם לגמרי ולנצח את הרוע, כי פשוט ראיתי שהרוע מתחיל להתפשט, אז אמרתי, what the hell, מה, אני צריך להרוג את האנשים? כי זה אמור להיות משהו טוב. אבל כן, חברים, ניצחנו. את האמת, תרחיש ממש ממש טוב. אז ממליץ לכם לשחק. אתם יכולים כמובן גם לבחור בצד הרע של זה ולהרוג את האנשים. אני החלטתי לעשות את זה להפך. וזהו, חברים, אנחנו סיימנו היום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם, חברים, בסרטון הבא.